תעסוקה. התרומה שלה לנושא רווחה ברורה ומהותית. למרות זאת, לאחר 5 שנים בארץ, היא מקבלת, כמו כל מי שנמצא פה 5 שנים, הודעה שהיא צריכה לעזוב, שהיא לא תוכל להישאר כאן יותר. אישי ציבור רבים כבר מתכנסים ומדסקסים כיצד ניתן לסייע, וביניהם פרופסור יונה רוזנפלד, חתן פרס ישראל. שלום לך. אז מה עושה ג'ניפר אלן שמייחדת פעילותה עד כדי כך שהתארגנתם בצורה כל כך רצינית לבקש שישאירו אותה פה? תשאי, זאת גברת מאוד מאוד נדירה. אני אגיד לך כמה דברים שהיא עושה. ראשית כל, נמצאת 5 שנים בארץ, תורמת לכל מיני ארגונים שעושים עם אנשים שאף אחד לא שם אליהם. ורוצים שהיא תלך. צריך להביא בחשבון שהיא עושה את זה בהתנדבות, כלומר היא לא מקבלת, היא לא מקבלת כסף. והיא עוסקת משהו מהאנשים הזנוחים ביותר, ושהיא לא תיתן את הכסף הזה, הם יהיו עוד פעם זנוחים. הסכום שאני הבנתי שהיא הביאה לכאן, לארץ, הוא 38 מיליון שקל או דולר, אני יודע. פחות זה מה ששמעתי. והדבר הכי חשוב הוא, שהיא באה מחוץ לארץ, היא מביאה פה כסף מחוץ לארץ לתחומים המוזנחים ביותר במדינת ישראל. ואני חושב שאנחנו בשום פנים לא צריכים להניש אותה, להגיד שצריכה לעזור את הארץ, צריך לחתר אותה על זה שהיא נמצאת פה ועושה דברים שכל כך הרבה אנשים אחרים לא עושים. ואנחנו מבינים שיש פרופסור יונה רוזנפלד ועדה מיוחדת שאמורה לדון בעניינה. טוב, אני מקווה שהיא תדון, ואני מקווה שהיא תבין שזה באמת עוול היום, לא רק לגברת הזאת, אלא לאנשים שהיא תורמת להם, בזכותה תורמים להם, ושמדינת ישראל זונחת אותם. הרבה מאוד אנשים שבאו מהשואה, וזה באמת, אני חושב שזה קשה אפילו להבין שמי שרוצה לעשות את זה, פתאום לשמוע על החוק של 5 שנים. בשביל האישה הזאת צריך לעשות משהו מיוחד, מגיע לה משהו מיוחד, מגיע לה פרס מסוים על מה שהיא עושה פה. וזה יהיה איום ונורא אם יגרשו אותה מפה. זה ממש בושה יהיה לעם ישראל ולאנשים שמזניחים אותם פה. ואנחנו נעקוב ונראה מתי עניינה יעלה לדיון ומה באמת יאמר על ידי מי שהוועדה, מי שיהיה בוועדה ואמור להכריע בנושא. תודה רבה לך, פרופסור. אתה כבר עוזר. פרופסור יונה רוזנפלד, חתן פרס ישראל לעבודה סוציאלית, על ג'ניפר אלן שאמורה לעזור.